חודשיים, מתי תל אביב מרכז, היה חדר עם שולחן וכמה חברים שבאו לשבת ולעשות טלפונים לחברים. לא להאמין כמה גדלנו, כל הכבוד. וואו! באמת באמת גדלנו מאוד, ובאמת יש פה חתך מדהים של אנשים. אנשים בני 20, 30, 40, 50, 60 ו-70 מגיעים. דתיים וחילוניים מגיעים אלינו. ובמחיאות כפיים את שאנן סטריט. שלום, שלום לכולם, ערב טוב. יש בישראל אזרחים שבאמת רוצים שלום. באתי לכאן היום כדי לחזק אתכם, כדי להגיד לכם שאני מחזיק מכם. V15 מחליפים את השלטון. קודם כל תנועה של אנשים. אנחנו לא רק באינטרנט, ואנחנו לא רק בפייסבוק, ואנחנו לא רק ביוטיוב, ואנחנו לא רק דופקים על הדלת שלכם, אנחנו קודם כל כאן אנשים ביחד שמחליפים את השלטון. כל מי שנמצא פה היום, כל אחד ואחת מכם נמצא כאן כי הוא מאוד אוהב את המדינה. כולנו אנשים פוליטיים בזמן מאוד מאוד פוליטי, ואנחנו רוצים להחליף את השלטון בשביל האהבה שם למקום הזה. ככה מנצחים בבחירות האלה. לא בהסתה, לא למי יש את הסרטון הכי יפה, בללכת ולהצביע, זה הכל. ניצחון 2015!